רמת גן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אנחנו קצת נשתעשע עם הגמרא, עם התלמוד, קצת ככה נתפלפל על מה שכתוב בגמרא מסכת ביצה, המשך לשיעור שלי שהיה בטבריה, ששם לקחנו את המדרשים, מן יעקב מהגמרא ביצה, וקצת התפלפלנו עם הקהל, והיה שיעור מתוק ומדהים. גם כאן היום, קצת ככה נעבור על השיעור הזה, ונלמד ביחד, נתווכח גם, נשאל שאלות, נקבל תשובות, נענה גם, יש שיעור מתוק, אני מקווה בעזרת השם. ואמר רבי יוחנן, משום רבי אליעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקיימו נכסיו, איתה בהן עדר, עץ אילן, כן, עצי הדר. עצי אילן, שנאמר, אדיר במרום השם. פשט הגמרא מהו? אומרת הגמרא, עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא להם, אתם רוצים שיתקיימו נכסיכם? אתה רוצה שישמר הנכס שלך? אתה רוצה שמה שהשגת ישמר? אתה רוצה שהבית שלך ישמר? אתה רוצה שמה שעמלת עליו והשגת אותו, שיהיה שמור? תא, מלשון לנטוע, עצי אילן. הפשט, מי ששם עצי פרי, עצי אילן, בתוך הגינה שלו, הבית שלו ישמר. גם ככה אתם הבנתם או רק אני? כן? אני חוזר, תגידו לי אם זה מה שהבנתם. אולי הבנו לא נכון. שאלה יפה. שאלה יפה. תכף תשאלי אותה עוד פעם נענה עליה, בסדר? שאלה יפה שאלת. הרוצה שיתקיימו נכסיו, איתה בהן את העצים, זאת אומרת נכסיו. ואני אשאל שאלה כזו, אם לאדם אין גינה או מקום לנטוע עץ כזה, אז מה, לא ישמר לו הבית? מה, היא לא שאלה? זו שאלה שצריכה להישאל, לא? שנאמר, אדיר במרום, השם. זאת אומרת, שוב חוזרים רגע לשאלה, ששוב אני שואל אותה, הגמרא מבטיחה, התורה מבטיחה, רבותינו מבטיחים, השם מבטיח. אם אתה תיטע עצי אילן בתוך הבית שלך, ישמר לך הבית. אני כבר שאלתי שאלות, הגברת שאלה שאלות, ואני גם שואל שאלה על השאלות שלכם. ואם אין לי בית שיש בו גינה, או גם אין לי בית שאני יכול לשים בו עץ אילן, כי עץ אילן צריך אדמה, צריך מים, צריך שמש, בדרך כלל עצי פרי לא מגדלים בתוך הבית, מגדלים את זה בשדה. ואם אין לי שדה, אז מה, לא ישמר לי הבית? אם אני גר בדירת חדר. כן. אני, זה שיעור להתפלפל, זה שיעור ללמוד. אז אני אשאל אותך שאלה. נראה לך שאם תשים בבית... כן, סיני שיהיה, תאילנדי. זה יעשה לך את הבית שמור? תענה לי, בכנות. חבר'ה, מי שמאמין בכל הסגולות, עזבו אתכם מהסגולות. הסגולה הכי טובה, תכף נלמד אותה. אני שאלתי שאלה פשוטה, עזבו אותי מדמיונות, הדמיונות האלה, אני סבעתי מדמיונות. אז אני שאלתי לך שאלה, שמתי בבית עץ לימון, בעדניה, בעדנית. אז זהו, הבית ישמר לי? זה מה שאתה ואני מבינים כאילו? הרוצה שיתקיימו נכסיו. האם נכסיי זה רק בית? אולי יש לי שטח אדמה? אולי יש לי רכב, מייבח? מה, זה לא נכס? עזוב שזה נכס שערך שלו יורד. מי שלמד גמרא קידושין,
יודע שהגמרא קידושין אומרת שמי שרוצה להתעשר או לשמור על הערך שלו או להרים את הערך שלו, ישקיע באדמות. ככה אומרת הגמרא בקידושין. אם כולנו היינו לומדים תורה והיינו משקיעים באדמות שבנו את הארץ או לפני 30 שנה, האדמה שעלתה פה ברמת גן $5,000, היום שווה $5,000,000. לא המצאתי, לא סיפורים באלמה. בחדרה, במקום שנקרא ויצמן, שהייתה ביצה, לסבא שלי הציעו דונם $5,000. היום דונם מחולק לארבעה רבעים, וכל רבע בויצמן עולה $2,000,000. הגמרא כותבת לפני 2,000 שנה, מי שרוצה לשמור על הערך שלו, מי שרוצה לשמור על הכסף שלו, ומי שרוצה גם להגדיל את הערך והכסף שלו, ישקיע באדמות. גמרא מפורשת קידושין. זה לא הגמרא שלנו היום. שוב אני חוזר רגע, מה זה נכסים? האם נכסים זה גם תכשיטים? איך אם זה תכשיטים לנטוע שמץ? זאת אומרת, אז אנחנו מבינים מה זה נכסיו, כל מקום שיש לאדם בעל ערך, זה נכסים. יפה מאוד, אתה צודק. אתה צודק בשאלה שלך. אתה צריך להתקרב עוד יותר. יש לי עכשיו סכום של כסף, כן, בקרניז, כדי שלא ייגעו לי בו. אני אשים שם עץ ננסי, איך קרא לו? סיני. אבל זה מה שהגמרא אומרת. אנחנו מאמינים במה שכתוב, אנחנו יודעים שזו אמת. הרוצה שיתקיימו נכסיו, איתה בהן את העצי אילן. כן? עדר. שנאמר, אדיר במרום, השם. קהל קדוש. בואו ניכנס טיפה לתוך הגמרא. הדבר הזה יותר מתוק מדבש. לתור אחד מי שאוהב דבש, כן? זה יותר מתוק מדבש. ככה אומרת הגמרא. איזה עצים איתה בהן? שאמרה הגמרא, עצי אילן. למה? אומרת הגמרא, כשבא האדם לשדה של... שדה שאינו יודע של מי הוא, ואם השדה פתוח הוא, נראה לאותו אדם ששדה מופקר הוא. עכשיו בן אדם הולך באיזה מקום מחוץ לרמת גן, במקום שיש שדה. בשדה הזה יש שביל שנוסעים, יש עשבים. לך ולי, מה נראה? שזה שדה של מי? של אף אחד. אבל אם היינו רואים בשדה הזה עץ תפוזינו, מה היינו אומרים וחושבים שזה שייך ל... מישהו. אם היינו רואים שדרה של עצים, מה היינו מבינים שזה שייך? יש פה בעלים. למה? כשאתה נוטה עץ אילן בשדה, אז אתה גורם לאותו אחד שרוצה להשתלט על השדה, או לעבור בשדה, או לתחום לעצמו שדה, הוא לא יעשה את זה, כי הוא מבין שיש פה עץ, שמישהו מטפל בעץ הזה, כותף ממנו כל הזמן, זאת אומרת שמישהו שתל אותו, והוא שייך למישהו, אז הוא לא ייגע בו. אז השדה שלך נשמר. פשט של הגמרא. יפה מאוד. יפה מאוד. עכשיו יש לך שטח אדמה, אנשים מגדרים אותו, לא יודעים למי הוא שייך, אבל בשטח שלך, שאתה עדיין אין לך כסף לבנות, אם תשים כמה עצים, אז ידעו שבשטח הזה יש אדם שכנראה לא בנה, אבל הוא מגדל פה את הפירות שלו. אז הוא לא ייגע בו, הוא לא מופקר. אף אם ייסע למרחקים, וכשיחזור לאחר שנים, לא יצטרך לדאוג שמישהו ייקח את שדהו, כי ראה העובר, אורח, ראה ששייך הוא למישהו מסוים. אומרת הגמרא, אז פשט. מה הסוד? הסוד זה להכניס עצי אדר. מה זה עצי אילן? מה זה עצי אדר? למה נאמר אדר א' ד' ר'? מה כתוב לנו על חודש אדר? מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. אומרת התורה הקדושה, אתה רוצה שהבית שלך דירת חדר, ארמון, עם בריכה, בלי בריכה, עם גינה, בלי גינה, עם עץ ננסי סיני, תפוזיני, בלי העץ,
ואין שמץ, אתה רוצה שישמר? תכניס לבית שמחה. אם בבית שלך יהיה שמחה, הבית הזה שמור. אם בבית שלך תכניס את השמחה, הבית הזה ישמר. אם באוטו שלך, אפילו פז'ו, שתיסע על פז'ו, ששווה 7,000 שקל, שבשביל שיגרסו אותה, אתה צריך שלם למקום שלוקח, אתה צריך שלם. אתה רוצה שיהיה בפז'ו שמחה, אתה רוצה שישמר, תכניס שמחה. אם יש בפז'ו שמחה, הוא ישמר. יש לך אולי מייבח, ואין לך שמחה, בא לך שישרף המייבח. יש לך ארמון עם בריכה, ואין לך שמחה, בא לך שישרף הארמון. אומרת התורה, הרוצה שיתקיימו נכסיו, לא רק שישמרו, שיתקיימו. שיהיה לך, איך מברכים אדם שהולך עכשיו לקיים את המצווה עם אשתו? שיהיה לך זרע של קיימה. מה זה זרע של קיימה? שהזרע לא יישפך לחינם, שיהיה לו קיום, שהוא יביא את ההלכה למעשה, את התכלית שלו. אז אדם בנה בית, איך ישמר לו הבית? הגמרא אומרת, ישים מזוזה בפתחו, אבל איך אני אשמור בתוך הבית? המזוזה בחוץ. איך אני אשמור על תוך הבית? אומרת הגמרא, איתה בהם הצעילן. מה זה הצעילן? הצעדר. מה זה הדר? מי שנכנס הדר. מה תשים שם? שמחה. אם תשים שמחה, הבית קטן או גדול, הרכב יקר או זול, ישמר לך הנכס שלך. לא צריך להגיע לגירושין, לתבוע את אשתך והיא אותך. למה? לא צריך לחלק את הנכס ולתת שליש לעורך דין. לא צריך למכור את זה במחיר פחות או כונס נכסים. אתה לא תאבד את הנכס, אתה לא תחלק את הנכס. הוא יישאר שלך לעולמי עד ולילדיך הוא יעבור. מה התנאי? תכניס שמחה. אם בבית שלך יהיה שמחה, יהיה הכל. אתה יודע מה זה לבוא לבית שיש שם אישה ממורמרת? אישה ששכחה מה זה לחייך? אישה שלא משנה מה אתה קונה לה ונותן לה, לא מספיק לה ולא טוב לה? והחדר שלך הוא 45 מטר. המיטה שלך זה קינג קונג יכול לישון על המיטה שלך. הענק הירוק. אבל אתה בחדר במזרן של הולנדיה 20,900, אתה בוכה כל לילה. למה? כי יש לך אישה שקיבלה אותך בסבר פנים מכוערות. אז בא לך לפרק את הבית. זה מה אומרת הגמרא. אתה רוצה לשמור על הבית? תכניס לבית שמחה. תכניס לבית אישה עם חיוך. שלא תבואי הביתה לבעלך, ולא משנה מה השגתם ויש לכם, כל הזמן הוא בדאגות, כל הזמן מחשבות, כל הזמן לא טוב לי, לא יכול, לא מסוגל, אין לי כוח, אני נחס, אתה נחס. לא, אני מרגיש כאן, מה יש לך? יש לך הכל. איזה יש לך הכל? אתה לא יודע מה עברתי היום, נו, אז מי לא עובר? הוא בא הביתה לילדים שלו, אבא, עזבו את אבא, תנו לאבא שקט, מה יש לאמא שלך? היה לך שקט מאיתנו כל היום. אתם לא יודעים מה עברתי, לא אכפת לכם. ילדים רשעים, ילדים לא טובים. אני, מה קרה לך? מה, גמרת את הבית? הילד שלך מחר יתחרפן מקומת שיעית, הוא יצא מהחלון עם חבל. מה אתה עושה? אז איך אני אשמור על הבית? תלמד את הגמרא. להכניס עץ ננסי סיני? לא. תכניס חיוך. תתחיל חייך לילד. שלט שלך אומר לך משהו ואתה לא קשה לך לקבל, תענה לו בחיוך, חיים שלי, זה לא בשבילך כפרה עליך. אבא פה לשמור עליך, אם זה היה בשבילך הייתי קונה לך, אתה לא צריך את זה. אבל אבא, חיים שלי, מה חסר לך משהו כפרה עליך? תענה לו בחיוך! היום איך אבא עונה לבן שלו? אמרתי, לא זה לא! לא! לא. תגיד לי מה אתה בהמה? תגיד כבר מו, וזהו. ילד שגודל בלי חיוך, בלי חימום, בלי חיבוק, בלי חום, בלי אהבה, בלי אבא מחבק, בלי אבא מחייך, בלי אבא משמח, זה ילד שגר במקום בית עם רוחות רפאים. לא צריך סרט של אימה בסינמה סיטי. יש לו סרט אימה משלו בבית. יש לו אבא שלא מחייך מאז שהוא נולד.
אולי בברית הוא חייך שהוא ספר מעטפות, אבל אחרי זה זהו. ילד שגודל בבית בלי חיבוק, בלי חימום, בלי חום, בלי אהבה, בלי חיוך, זה ילד שלא ישמר לך. ילד שגודל בבית שיש שם שמחת חיים, שמחת חיים, כל הזמן צחוקים ודיבורים ואורחים וחברים וכיף ומוזיקה, ואפילו שיש מרפסת 2x2, אבא קונה את הבריכה הקטנה של אינטקס ב-199 מבצע לחולי נפש. הוא נכנס שם היל והוא קופץ ראש, החולה הזה. והוא קופץ ראש ל-25 סנטים גובה. יש לו דם והוא מחייך. הוא אומר לבן שלו, זה מה יש, צריך ליהנות, קוש קוש. אין פה שלט לא לקפוץ, קפצתי. אמנם זה אבא משיגנה שצריך טיפול פסיכופתי, אבל זה ילד שגודל עם חיוך. אתה יודע מה זה לגדל ילד עם חיוך? שאתה בבוקר קם ואתה שם לו מוזיקה, בלה צ'או, בלה צ'או, בלה צ'או, צ'או, צ'או. איזה בלה גודל לך. היום ילד קם בבוקר, איך הוא קם? קום, אני מאחרת. מה קרה? מאיפה חזרת אתמול, יפליקי? מאיפה היה המטורללת? איפה היית בלילה במקום לישון להעיר את הילדים בזמן? 5 דקות לפני שהיא צריכה לצאת, היא מתעוררת. צריכה להעיר את הילדים. איפה לקלח, איפה להכיל, איפה לסדר, איפה לדבר, איפה לעבור על שיעורים. צריך שעתיים לזה. יש לה 5 דקות. מי יכול להספיק ב5 דקות? ילד גודל מטורלל. ותקום בעוד לילה. ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה. מתי שאת צריכה לקום? בעוד לילה. מה זה בעוד לילה? שלפי הזמן בחוץ יש עוד חושך. שיש זריחה, מאירים את הילד, ונותנים לו לזרוח. ולא שהשמש כבר הגיעה לאילת. היא רק התעוררה. ועכשיו היא מאירה את הילדים. זה ילד, ילד גודל לך עם ויברה, פרקינסון בגיל 9. ואז אומרים, למה הילד שלך בלי שמחה? כי לא הכנסת את השמחה הביתה. הילד התקשר אליי מישהו אתמול, שלח לי הודעה, שלחתי לו תשובה. איך אני גורם לילדים שלי לאהוב את השבת, ואיך אני גורם? אין להם, הם רוצים טלפון, רוצים מסך, רבנו, אין, לא יודע כבר, כפר, תעזור לי, רבנו, אני אוהב אותך. אמרתי לו, פלוני, חיים שלי. אני אספר לך איך אני גידלתי את הילדים שלי בשבת, כפר, עליך, הנה הם פה, הגדול שלי פה. אני אספר לך איך אני עשיתי את השבת לילדים שלי. השבת, איך שנכנסה השבת, שירים, ריקודים ומשחקים. תפילה, אתה רוצה, לא רוצה, בא, לא בא, אתה מחליט, חיים שלי. אין כפייה דתית. אתה לא חייב שום דבר. אתה תבוא רק אם אתה רוצה. מה שכן חייב בשבת זה הרבה משחקים, זה הרבה מים, זה הרבה ללכת, זה הרבה לטייל, גן שעשועים, נדנדות, מקלדשות, מה שאתה רוצה. ככה תראה השבת. למה? כדי שתרצה שהיא תגיע פעם שנייה, וכל החיים שהיא תגיע. ילד שהוא יודע עכשיו, זהו, זהו, נכנסה השבת, אני קבוי. הולכים לתפילה, ועד שאבא יסיים, ועוד זה, זה, ואוי, אוי, אוי, אוי. ואז מגיעים הביתה, ושלום עליכם 3 שעות, ואז עד שאוכלים אני רעב, אבא אומר, לא, אם תיגע את הרשע, אוכל בלי קידוש, אמר שמרה. הילד כבר רוצה, כבר די, כבר תן לי, ואני, ואבא כזה מתוח, וכל דבר, לא, אני אמרתי לך, לא, לא. תלושת הזקן, שים אותו בגמר. אתה יודע איך גודל הילד? הוא רוצה שהדת והוא יהיו ברוגז. תעשה שהשבת תהיה לו מתוקה, את כל הממתקים תן לו בשבת, כל הגלידות בשבת, לכל מקום שהוא ירצה ללכת ולטייל, מה שהוא ירצה, שים לו שיהיה לו בשבת. תגיד לו, שבת וינפה, שבת נהנים. אמנם אין אוטו, אבל כל היתר אנחנו עושים. אמנם אין טלפון וטלוויזיה. אבל אנחנו משחקים משחקים, ואנחנו קופצים ורוקדים ושרים והולכים ומטיילים ומבקרים מת והולכים לב ועושים מה? מה שרוצים. ככה הילד רוצה את השבת. אחרת?
אתה תמצא אותו יום אחד בשבת, עושה קעקוע בתאילנד, ואוכל נחש עם רוטב טריאקי לסעודה שלישית. למה? הכנסת הביתה הכל, הכנסת את הדת, הכנסת כיפה, הכנסת תלית קטן, הכנסת חליפה, עניבה, אה? זקן גידלת היה, אה? הגורילה. אבל לא הכנסת שמחה. בבית שאין בו שמחה, יהיה בו הכל. לא יהיה בו כלום. ילד שגודל בבית בלי שמחה זה ילד מסכן. אישה שגודלת עם בעל שאין לו שמחה זו אישה מסכנה. גבר שנשוי לאישה בלי שמחה זה גבר מסכן. שאלו את אחד האדמו"רים לפני 100 שנה, 20 שנה לפני השואה זה היה, בתקופת החפץ חיים, שכחתי מה היה שמו. מספר את זה מרן החפץ חיים. הוא אומר, אני יכול לשאול אותך שאלה, תראה מה הוא שאל אותו. תזכיר לי, אה? נתנאל, נתנאל, האהוב שלי. איך קוראים לך, אתה תזכיר לי? אה? ליאור. החפץ חיים אומר, פעם נכנס, היה אצלו בחור, אדמור אחד, גדל עם השם מי האדמור. הוא אומר, אני נכנס לישיבה ללמוד כל הזמן, יושב, בא לו, יושב, לומד, יושב, לומד. ויום אחד מרן החפץ חיים עז, ושאל אותו, מה הסיבה שאתה כל פעם מגיע ומחייך, ולא משנה מה קורה, אתה מחייך, ושאתה יוצא מפה, אתה רץ הביתה עם חיוך. מה? אתה יכול לספר לי מה? יש לך איזה משהו סודי בבית, איזה מכונת חיוך, איזה כדור שאתה בולע, בשפה שלנו, כן? אמר לו רבנו, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי שאני... אני אדם מחייך. אמר לו, כן, גם הקדוש ברוך הוא זיכה הרבה אנשים שהם אנשים מחייכים. מי לא רוצה ומי לא מחייך? אבל אתה תמיד מחייך. אתה יכול להגיד לי מה הסיבה שאתה תמיד מחייך? אמר לו, כן, רבנו. אמר לו, מה? אמר לו, כל בוקר שאני יוצא מהבית, אשתי משחררת אותי עם חיוך ודמעה, מחכה. וגם שהיא דומעת, היא מחייכת, אני מחכה לך. כשאני חוזר מהישיבה, היא עומדת בפתח הבית, עם חיוך ודמעה, חיכיתי לך. ואם חס ושלום קורה משהו בבית, נשבר משהו בבית, היא מחייכת ואומרת לי שזה לטובה. ולא משנה מה קורה לי בחיים, תמיד מחייכת ואומרת לי, תחייך. יש כאלה שאין להם, אין להם את מה שיש לך, תחייך. הוא אומר, לא משנה מה קורה, היא תמיד מחייכת אליי. גם שלפעמים אני נופל לאיזה קצת עצבות, היא אומרת לי, זה חוסר אמונה. תחייך. הוא אומר, ואני מחייך. הוא אומר, אני זכיתי שיש לי בבית אישה שהיא כמו תרופה, היא כמו זריקה, שכל פעם שאני מסתכל עליה, אני כאילו מכניס את עצמי חיוך לברידים. מספר מרן החפץ חיים שהוא נעמד שעה אחרי מול הכולל ואמר להם, מי שרוצה לחיות חיים מאושרים וזוגיות מאושרת, תמחקו את כל מה שדיברנו עד עכשיו, שיביא אישה מחייכת. תביא אישה מחייכת. ממשיך העין יעקב את הגמרא המתוקה הזאת לתת זין א'. כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפורים. חוץ, מה זה חוץ? תכף. מהוצאות שבתות והוצאת יום טוב והוצאת בניו לתלמוד תורה. לבריאות צדיק שלי. טוב, אז בוא נעבור על זה צדיק למה שאמרת, ונעבור על זה קצת לעומק, בסדר? ברשותך. כל מזונותיו של אדם, רגע, מה זה מזונותיו של אדם? בוא נעבור מילה מילה. חז"ל, בגאונות שלהם, עם רוח הקודש, גמרא זה גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל, שמהשמיים כתבו לחז"ל את כל מה שהם כתבו. כל מזונותיו של אדם. מי יכול להגיד לי מה זה כל מזונותיו של אדם? מה זה המזונות של האדם? מה זה המזונות, שאלתי?
האם הפרארי שאתה קנית אתמול זה קצוב לך מראש השנה עד יום הכיפורים? האם השעון רולקס שקנית דייטונה? לא סופר קופי. האם זה קצוב לך בתוך המזונות שלך? היה צריך להיות כתוב לך לכאורה כל צרכיו או כל רצונותיו של האדם. מה כתוב לך? כל מזונותיו. מי יודע להגיד לי מה זה מזונותיו? רבותיי, לאט לאט, לאט לאט. מה זה כלכלה של האדם? אדם יש לו רצון, כל חודש הוא מעשן גרס בעשירייה. זה חלק מה... מה אתה אומר? איי, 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 היית רוצה, לא? לא, כפר הפייסלים זה לא חלק מהמזונות, קושקושון שלי, לא? לא? לא, כפר עליך, לא? מה זה, מה זאת אומרת? אדם עכשיו הולך לעשות עבירה, והיא קצובה לו? אוי ואבוי! הקדוש ברוך הוא נותן לך ממון לעבור עבירה? להרוס בריאות? להרוס חיים? תכין, גלגל, גלגל אחד, גלגל. אמא שלי, רואה את השיעורים שלי. תגיד לי, מה זה גלגל? מה, היית רציני? לא, אמא, כפרה עלייך. אני סיגריה לא ישנתי, רוצה אני גלגל את זה. הלאה, קהל קדוש. כל מזונותיו של אדם, שימו לב, כל מזונותיו של אדם קצובים לו. תכף נעבור על ראש שנה ועד יום הכיפורים, שנייה. מה זה מזונותיו? אז אני אומר לכם, פייסלים זה לא בתוך התקציב. הלאה, מה זה המזונות? האם הדלק שלי ברכב, האם זה מזונותיי? אני שאלתי. בשביל זה יש שיעור תורה, לומדים. אתה אומר חלק. נתנה לו שמה אתה אומר. עכשיו אדם נקרא לו חולצה, קנה חולצה חדשה. האם זה חלק מהמזונות שהקדוש ברוך הוא הקציב לו או לא? אז זה היה צריך להיות כתוב לנו כל בגדיו, אני יודע מה, כל רצונותיו, כל חשקיו, כל חסרונותיו. לא, לא כתוב ככה, כתוב כל... אבל חיים שלי, מה כתוב? כל מזונותיו. מה זה מזונות? זה השאלה שלי. אתה אומר מה שיש בצלחת. אוקיי. זאת אומרת, אני אמור לחיות באוהל לפי הגמרא הזו? על הבית, השם לא ישלם לי, על השכירות שאני גר לא ישלם לי? מי יכול לענות לי מה זה מזונותיו? מפה יהיה לי יותר קל להמשיך. הלאה. אתה אומר כל הפרנסה של האדם. יפה, תשובה יפה. הלאה. מה זה מזונותיו? נתתי. אתה יודע מה, יש לי שאלה כזו אליך. אני לוקח את מה שאמרת ואני מכבד מאוד, ואני חושב שיש שם דבר יפה במה שאמרת. אמת, זה הגמרא שהבאתי מקודם, על אותה גמרא ששם שואלים, על העשיר ואני, יש לו ואין לו, ממה אין לו וממה יש לו, ואם מובטח שאם יש לו, כן, זאת הגמרא. אמת, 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 אמת. תשובה יפה, תשובה יפה הצדיק שלי. רגע, אהוב שלי. מה שאתה אומר, רגע, רגע, חיים שלי, שנייה, שנייה, אהוב שלי. אם אני לא טועה לגמרא הזו התכוונת, בסדר? אני רגע רוצה... אני רוצה לקרוא לך את הגמרא שאמרת, למזלי יש לי כאן אותה במקרה, אין מקרה, יש לי אותה ואני פתחתי במקום שנראה לי שזה המקום, אם לא תגיד לי. הלאה, משנה. כן, גמרא קידוש עם פי בית עמוד א', כל שעסקיו עם נשים לא יתייחד עם הנשים. זה בכלל שיעור באופן, כן, לאופן, זה רק שיעור. רק מה שאמרתי עכשיו זה שיעור. כל שעסקיו עם הנשים, אדם שאין ברירה והעסק שלו עם נשים, או שהוא צריך לעבוד במקום שיש שם נשים,
לא יתייחד עם אנשים, אבל זה לא שיעור להיום. ולא ילמד אדם, לא ילמד אדם את בנו אומנות אנשים. אבא שלא ילמד את הבן שלו אומנות שקשורה בנשים. אל תלמד את הבן להיות ספר נשים וגם לא רופא נשים, וזה לא השיעור שלנו, זה שיעור להמשך שלנו, לא היום. הלאה, רבי מאיר אומר, לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה, והתפלל למי שהאושר והנכסים שלו, שאין אומנות שאין בה עניות ועשירות, שלא עניות מן האומנות ולא עשירות מן האומנות, אלא הכל לפי זכותו. זה הגמרא שהתכוונת? יפה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות, ואין מתפרנסים שלא בצער, והלא לא נבראו אלא לשמשני, ואני נבראתי לשמש את קוני. אינו דין שאתפרנס שלא בצער, אלא שהורתי מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. זה הגמרא שהתכוונת אליה. יופי. הגמרא הזאת מאוד קשורה למה שאמרנו, אבל זה לא השיעור שלנו. נביא את זה בהמשך, בסדר? בוא נחזור לגמרא שלנו. ומה שאתה אומר, אתה צודק. זאת אומרת, אם אני מחר נפגעתי, כי עשיתי טעות. אם מחר אני נפלתי, זה כי אני מעדתי ועשיתי עבירה. זה בסדר? זה הגמרא בקידושין שעכשיו קראנו. בוא נחזור לגמרא שלנו, לשאלה ששאלנו פעם אחרונה. מה זה כל מזונותיו של אדם קצובים לו? מה זה כל המזונות? אני מחר רוצה לנסוע לנפוש, ליהנות קצת בקפריסין. האם זה חלק ממה שהשם קצב לי? אתם יודעים מה? אני אקל עליכם ברמז שביקשו מלמעלה. בבקשה. המערש כותב בן יעקב שמזונות זה כל מה שקשור למחיה ומזון. לחיות? מה אדם צריך בשביל לחיות? בוא שנייה אחת נבין מה זה הכוונה מזונותיו. גם שגבר משלם לאישה מזונות, על מה הוא בעצם משלם? מה זה שהשם משלם לעם ישראל מזונות? מה זה מזונות? מזונות זה כל מה שקשור למחיה ומזון. מה זה מחיה ומזון? הצורך שלך לאור, למים, שירותים, לבית. לא, לא, זה לא מותרות. מזונות זה לא מותרות. רגע, מזונות זה מה שאני צריך מה אני אברך ברכת המזון? מחיה ומזון. זאת אומרת, מה זה מחיה ומזון? בסופו של דבר שאני אהיה סווה, ובסופו של דבר שאני אוכל לשטוף את הפנים, ובסופו של דבר שיהיה לי תפילין וטלית וכו' וכו' וכו', ולא יחסר לי להגיע לבית כנסת או להגיע לעבודה, להביא הביתה פרנסה, את ההשתדלות שלי אני עושה, ואז אני צריך לקבל מה שהשם קצב לי. מה הוא קצב לי? מזונות. מה זה מזונות? כדי שאני אחיה ולא יחסר לי. רגע! האם ראינו אדם שבראש השנה הקודם היה לו, ובכיפור האחרון שעבר שנה ועשרה ימים, פתאום אין לו? ראינו דבר כזה? ברור שראינו. איך יכול להיות? הרי השם קצב לו מזונותיו. אומר המאר שם, כל מזונותיו. כל הצרכים שלך קצובים לך. השם אומר, קינה, אני שם לנתנאל בראש, אולי לא היה לו כבר כמה שנים, אבל לא משנה, יש לו שיער יפה. שם לו בראש, לא כי נתנאל מסריח. לא כי נתנאל לא מתקלח כל יומיים. כל שעתיים, סליחה. למה אני שם נתנאל קינה בראש? כי אני הבטחתי שאני אזון את כולם, כולל את הקינה. ואם היא צריכה לאכול מהראש המתוק של נתנאל או ליאור, שם היא תהיה. כי אני הבטחתי שאני אכיל את העורב ואת העוף ואת החיה והבהמה ובטח אתכם. אז איך זה של הפרה? לא חסר מזונות, ולכבש לא חסר מזונות, ולנשר לא חסר מזונות, כי הם לא עושים פייסל. לא משנה. למה להם לא חסר ולנו כן? ראית פעם חיה במינוס? ראית פעם עוף השדה לוקח הלוואה?
ראית פעם קנגרו חושב לשלם משכנתה? ראית פעם נמלה דואגת? ראית פעם מישהו, לא בן אדם, שיש לו דאגה? הרי לנו לא הייתה צריכה להיות דאגה, גם רמת גן. אנחנו היינו צריכים להאמין באמונה שלמה, ולדעת בחיוב ודאי מהשם יתברך, שכל מזונותיו של אדם קצובים לו. אז איך יכול להיות שאדם בסוף חודש במינוס, ובסוף שנה לוקח הלוואה בריבית, ברנטה חודשית? מה קרה שם? מה, השם לא נותן די ומספיק לכל אדם? השם שכח איזה בן אדם ברשימה של השנה החדשה עד יום הכיפורים הבא? זו השאלה שאני שואל. קהל קדוש רמת גן, כל מזונותיך קצובים לך, כל מה שתצטרך לחיות, ובשביל לחיות בכבוד ולהיות לא רעב אלא שבע, השם אומר, אני אתן לך. רגע, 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 רגע. חוץ משבת, חג, יום טוב, ראש חודש, ובניו לתלמוד תורה. מה זה בניו לתלמוד תורה? שולח את הבן לתלמוד תורה? ומה עם פלוני שאין לו בנים? אז רבותיי, פשט הגמרא הזו ככה. כל המזונות קצובים לך מראש השנה ועד יום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא נותן לך מזונות כדי שתחיה. נותן לך כסף שתוכל להעביר את החודש ואת השנה. על הזכויות שלך של שנה קודמת, הוא נותן לך תוספות ממתקים, זה נקרא מגדים בפרנסה, לשנה הבאה. זאת אומרת, על השנה הקודמת אתה תקבל לשנה הבאה. איך הולך המשכורת של האדם? הוא מקבל שכר ואז עובד, או שעובד ואז שכר? ביומו ישלם שכרו. אדם מסיים את היום עבודה, מקבל כסף. הקדוש ברוך הוא אומר, סיימת את השנה, תקבל ממני עכשיו כסף, עם הכסף הזה תשתמש כבר למחר. אתה לא יכול עם הכסף להשתמש על אתמול, אתה תשתמש מחר, ועל מה שתעבוד מחר, אני אתן לך למחרתיים. זאת אומרת, שעל פי הזכויות של השנה הקודמת שלי, השם נותן לנו מזונות לשנה הבאה שלי. עד לפה בסדר? בסדר. בסדר. אם נקצב לנתנאל בעזרת השם, בשנת תשפ"ד, להביא 12 מיליון שקל. זה אומר מיליון בחודש. מחילה, התכוונתי למיליארדים. לך תביא חברים, אתה מבין? אין מי שיגמור אותך, זה רק הקרוב עם נתנאל, תזכור. זה אחיך? השתבח שמו לעד. אז עכשיו, רגע, שלא נצא מהפוקוס, רגע. אבל נתנאל המתוק, הוא, כל הזמן שיש שבת, הוא מביא את האוכל הכי טעים ובכמויות הכי גדולות לשבת קודש. זאת אומרת, מגיע השבת, הוא עושה שבת בעשירייה. עכשיו שנייה אחת, נתנאל שם כל שבת 10,000 לשבת. זאת אומרת, הוא שם כל השנה על שבתות 530,000 שקל. ואמרנו שהוא מקבל 12 בשנה, מיליון. האם לשנה הבאה, משהו שם שבתות של השנה הקודמת, האם הכוונה של הגמרא שזה יוחזר לו? זאת אומרת, זה תוספת בתקציב? או שזה לא קשור, זה כבר נכתב לו, שזה מה שהוא יקבל. אקסטרה הוא מקבל. זאת אומרת, הוא גם שם על ראש חודש וימים טובים, הוא שם גם כסף, זה גם יתווסף? אוקיי, אז חבר'ה, כל כסף שהשקעת לכבוד שבת קודש, משקל ועד 100,000 שקל וגם מיליון שקל לשבת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לעתיד, אני מחזיר לך את זה, כי מה שהשקעת בשבילי, זה לא חלק מהתקציב שלך. אתה תקבל את זה בחזרה אחד על אחד. לא רק על השבת, גם על ראש חודש ויום טוב. ומה עוד? על כל מה שעשית למען התורה, שכתוב והוצאות בניו לתלמוד תורה. אומרת הגמרא, אל תקרי בניו שלו, אלא בניו שלו, של מקום. אם החזקת ברב שלך, אם החזקת בתלמיד חכם, אם החזקת בלעשות שיעור תורה לזכות הרבים, אתה בעצם השקעת בבנים שלי, אומר השם. אתה חיזקת את הבנים שלי.
אתה החזרת את הבנים שלי לתלמוד תורה. לא כתוב פה הוצאות, תראו מה כתוב, והוצאות בניו לתלמוד תורה. כל מי שבזכות הכסף שלך למד תורה, אומר השם, את זה אני אחזיר לך. אני שני שיעורים צועק, גם במעלות, גם אתמול באדירים. הכלב שלא נבח במצרים, השם שילם לו תשלומים. השם נתן לו סובע. השם נתן לו מתנות שכל בשר לא כשר, לכלב תשליחון. העורב שלימד את האדם לקבור קבורה, אדם לא יודע איך לקבור את הבן שלו אבל. הוא ראה את העורב, קובר את החבר שלו העורב, ראה שהוא מכסה אותו, מאותו יום הקדוש ברוך הוא עושה ככה שכל פעם שיש שחיטה, את הדם של השחיטה מברכים על הדם, על הכיסוי. והעורב, כל הגוזלים שלו, מתפרנסים על ידי הקדוש ברוך הוא כל חייהם. זאת אומרת שהכלב שלא נבח, והכלב ששמר על גופת אבל, הוא בסך הכל עשה מעשה שמירה, הוא לא עשה מצווה, הקדוש ברוך הוא משלם לו שכר כל החיים. ומה בן אדם שעושה מצווה? מה השם לא ישלם לו? על אחת כמה וכמה, הנותן הוצאותיו בניו לתלמוד תורה. אתה עכשיו ארגנת שיעור, הוצאת הוצאה ללמוד תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל פעם שעשת את ההוצאה הזאת, שזה שבת, יום טוב, ראש חודש, חג, הוצאת לתורה. קנית עכשיו תפילין למישהו. אל תדאג, אומר השם, זה על מה שעשית, אני שם לך תוספת לתקציב לשנה הבאה. תשקיע את הכי טוב, תעשה את הכי טוב, למה? אומרת הגמרא, ייהנה אדם פעמיים, פעם אחת שישקיע ביום ונהנה מההשקעה שלו, פעם שנייה שתחזור לו ההשקעה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה תוציא למעניים? אני אתן לך עוד וגם תהנה ממה שהוצאת. על מה? על שבתות, חגים, ימים טובים, ראשי חודשים, וכל מה שקשור לתלמוד תורה. הלאה. את זה הבנו? מראש השנה ועד יום הכיפורים, יש לך את התקציב שלך, פלוס החזרים על מה שהשקעת. עכשיו השאלה שלי היא כזו. כל מזונותיו קצובים לו. אז איך יכול להיות שאדם נכנס למינוס בסוף חודש או שנה? איך יכול להיות שהוא פשט רגל אם הקדוש ברוך הוא הבטיח שאני את הקינה יאכיל ואת הקופיקו אני יאכיל ואני אדאג שלהם אחלה בננות אפילו לאלה שקופצים על העצים בתאילנד ואוכלים קוקוס בלי לשלם אני אדאג להם. אז איך יכול להיות שבני אדם נמצאים במינוסים וחובות? כתב הטור. איזה תשובה. כתב הטור. אתם לא תאמינו איזה תשובה אתם שומעים עכשיו. כתב הטור. ואף על פי שכל מזונותיו של האדם קצובים לו, ידע שכל מה שמוציא שאינו לצורך לו, אלא כנגררות אחר החבר, זאת אומרת, חבר אמר לו, בוא עכשיו למלון, בוא נצא, בוא, מה, עזב אותך, בוא נהנים חיים פעם אחת. והוא נגרר והלך ושילם 5,000 לסוף שבוע. ייתכן ואלה 5,000 אשר יהיו חסרים לו בסוף השנה, ואין כי הקדוש ברוך הוא לא קצב לו מזונותיו, אלא שהוציא מה שאינו צריך לו. אדם קנה רכב שהוא צריך לו, בסדר, אתה צריך לו. אבל הלך וקנה מה שאינו צריך לו, ואחרי זה נכנס לחוב, אומר הקדוש ברוך הוא, החוב לא בגללי, כי אתה קנית מה שלא צריך לך. אדם עכשיו ברוך השם יש לו בגדים, אבל הוא כל יום רוצה עוד בגדים, סתם, כי הוא אוהב להתחדש, ואז בסוף חודש הוא רואה שהוא נפל למינוס. ואז הוא אומר, השם, למה ככה? למה השם? נהיה קשה השם. לא, לא נהיה קשה, נהיה אתה מפגר. אין לך, יש לך חורים בכיס. לא, אבל זה לא קשור ללב טוב. זה קשור לאין שכל טוב. למה? יכול האדם להשתמש בממונו אשר נשאר לו? לחיילה הוא חיילה דברים. אבל אתה רואה שאתה לא גומר את החודש, מה אתה כל יום היום במסעדה?
אתה רואה שאתה כדי לגמור את החודש, כבר מלווה מחבר ועוד חבר, מה אתה הולך למסעדה? תביא לחם הביתה, מלח, קצת פלפל וזה, ותאכל. אתה תהיה שבע ב-10 שקל. אבל לא, כולם אוכלים שם, גם אני אלך. אבל אין לך את ה-400, הוא יש לו. אומר הקדוש ברוך הוא, מוציא את מה שלא צריך לו. לא אגיד שהם, אולי אתם יודעים על מי. גם אתם יודעים על מי, שקד דממה, הצל על הבמה. לא להגיד. יש בן אדם עשה אירוע לבן שלו בר מצווה. מעל 2 מיליון שקל אירוע. והבן אדם הזה אחר כך עשה עוד איזה אירוע, משהו פרטי, יום הולדת. אם אני מתחיל לרמוס פה, לא נעים לי, לא רוצה לדבר לשון הרע, חס ושלום, רק לתת דוגמה. ושם 600,000-700,000 שקל. וככה היה עושה דברים כאלה שני השנים, במשך 6-7 שנים, ויום אחד פשט רגל. ונכנס לשוק האפור. עכשיו תענו לי, מה, הקדוש ברוך הוא לא קצב לו מזונות? קצב לו. רק מה הוא עשה? הוא הלך והשתמש במה שאינו צריך לו. אפשר לעשות יום הולדת גם ב-5,000 שקל או ב-10,000 שקל. אבל מה עשה בן אדם? שופוני דרדס. רצה להראות לכולם, אני יותר מכולם, ואני עושה את ה-the best. ואני לא חסר לי, ואני צריך את העיניים מהעיניים, והכל עליי. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, יום אחד תבוא ותגלה שאותם 6-7 מיליון שבזבזת מהמותרות על מה שלא צריך, אתה תראה שהם אלה בדיוק מה שחסר לך. כי אני הקצבתי לך בדיוק את מה שאתה צריך לחיות ולאכול וליהנות מהחיים, שיהיה לך הכל. רק אתה בזבזת על מה שלא היית צריך, ואני קורא לכם טור. אני בלי משקפיים, יהיה לי קצת קשה לקרוא, אני קורא לכם טור. כותב ככה, ובביור הלכה כתב הטור, שמקור דברי הטור, שעל האדם לצמצם מוצאותיו, הם מדברי הגמרא, כאן שנאמר, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש שנה ועד יום הכיפורים, וצריך להיזהר ביותר מהוצאות מיותרות ומרובות, שאם אין צריך לו, ויכול להסתפק במה שיש לו, ידע שמה שקצוב לו וקיבל, יספיק לו לכל השנה ולכל ימות חייו, ואפילו יישאר לו להשאיר לעצמו ולבניו, אך אם מבזבז את מה שלא צריך לו, ומה שלא נכלל במזונות שלו, יגיע למצב שיהיה בחובותיו, ויהיו צריכים בניו לצאת לעבוד למענו. לא, יש לך ארגזים, תהנה לפי ארגזים שלך. אבל בן אדם, אתה לא צריך את זה. דבר שאתה לא צריך את זה, למה אתה עושה את זה? עזוב עכשיו מה יעשה עם כל הכסף. אדם עכשיו חי, אל תחיה את מה שאתה לא צריך לחיות. אל תעשה מה שאתה לא צריך לעשות, לא צריך. נראה לך הגיוני, מה הרי העולם הזה גלגל, אבאלה. העולם הזה היום יש, מחר אין. העולם הזה היום פה, אתה מחר שם, אתה מה, אתה לאן אתה הולך? חיה את מה שצריך לחיות, תחיה, אל תהיה, מה, לאן אתה הולך? קנית חליפה לבר מצווה. כמה עולה חליפה? 600 שקל נגיד, בסדר? אדם הולך, קונה חליפה ב-5,000. האם זה חלק מהמזונות? לפי דעת הטור, הביאור הלכה אומר, לא, זה כבר הוצאת, מהמקום של הארגזים שלך, שיכול להיות מחר שיגמרו לך ארגזים, וזה הכסף שהיה צריך לשמש אותך עד 120. אדם עכשיו יכול ללכת עם שעון, פשוט. 600, 700 שקל, 1,200, 2,000 שקל. אבל לא, הוא רוצה 70,000. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא חלק מהמזונות. יכול להיות שמחר זה מהמזונות שיהיה חסרים לך. את זה תצטרך. אדם הולך להמר, מה זה חלק מהמזונות? זה הבטחה שמחר לא יהיה לך שום מזונות. כי אתה שיחקת בכסף שלא נקצב לך, שלא צריך לשחק בו, שלא צריך ללכת להמר בו. מפה אתה לומד, כל מה שאדם מבזבז על מה שהוא לא צריך לחיים שלו, זה כסף שלא יחזור לו, זה כסף שהיה צריך לחיות איתו, ומחר יהיה חסר לו לחיים שלו. לכן הוא אומר, צריך לדעת, רבים חללים הפילה הנהגה הרעה הזו, שמביאה את האדם לבסוף על ידי זה לידי גזל וחמאס, וגם לחרפה וכלימה. זה שמוציא הוצאות שאינן צריכות לו, ולא מסתפק במה שפסקו לו. כשרוצה מה שיש לחברו ולא די לו במה שיש לו, הולך ונהיה עבריין ופושע בדברים. ואז מסתבך כל ימי חייו על כך.
השם נתן לך משהו, תסתפק, אבאלה. לא תסתפק, תרצה את מה שיש לו, שמה שיש לו אתה לא צריך, כי זה מה שיש לו, זה לא שלך. אז אתה תלך, תמחור סמים, תלך תלווה בריבית, תלך תעשה איזה שוד של בית, אתה תלך תסיק, כי אתה רוצה כל הזמן לחיות במה שאתה לא צריך לחיות. כי בשביל לחיות, השם נתן לך לחיות. רק אתה לא מספיק לך לחיות עם מה שהשם נתן לך לחיות. כשאתה לא מסתפק ואתה עושה מה שלא צריך, אתה מגיע למצב של בתי סוהר, עבריינות, בושה וכלימה. זה לא אני כותב. הנה, אני חוזר לכם על מה שכתוב. הנה, אני חוזר לכם. בעוונותינו הרבים, הרבה אנשים עוברים על זה, ולא ישימו לב איך להתנהג בהוצאות היום-יום שלהם, ולהרחיק דברים המותרים, שנקראים מותרות. אני בלי משקפיים, אבל אני אנסה ככה לקרוא. ורבים חללים מפיל ההנהגה הרעה הזו, שמביאה את האדם לבסוף על ידי זה לידי גזל וחמאס, וגם לחרפה וכלימה. והרבה סיבות יש שגורמים להנהגה הרעה הזו, ולא חסר סיבות. והסיבה הגדולה שבכולן, הוא על ידי ש... וואי, וואי, פה זה טירוף של מה ש... זה לא נעים לי מאנשים, אבל... אה? מהלחץ, אה? שימו למה הוא כותב. וגם יש מידה רעה גדולה יותר, שאנשים שדעתן קלה ואינן רואות הנולד, ואשרי למי שיאמץ לכבד את הדבר הזה, ויאמץ לבבו ולא ישגיח לכל הפיזורים האלה, וינהל את ההוצאות שלו בחשבון, נכון? ידע שיוכל הוא להיות ברווח, ולתת לבניו ובנותיו כל מה שדרוש להם. הוא אומר פה, גם שיש לך אישה שהיא מתחשבת, אישה שהיא לא משתגעת, אישה שהיא לא לוקחת כרטיס ומתחרפנת, אז בעצם אתה זוכה לזה שמחר היא לא תבזבז לך מה שלא צריך, באיפה שאין, וגם את מה שצריך לילדים יישאר להם. מפה אתה לומד שאדם יש לו טבע רע, כמו שכותב הרמב״ם, הוא נגרר אחרי בני אדם. עכשיו חברה הלכה לזהרה, אז היא גם הולכת לזהרה. חברה קנתה עכשיו איזה סדין ב-2100, שהסדין זה כתיפה. אתה נרדם על הסדין ואתה פשוט מרגיש שמלטפים אותך בלילה. ויש לה סדין ב-120 שקל, שהתפרים שם כבר לא תפורים, ואז היא אומרת לך, תראה, תראה איך אנחנו חיים ואיך הם. ואז הוא מוציא את ה-2100 כדי שיהיה לה ליטופים בלילה, אבל הוא כל הלילה שלו סתירות איך לשלם את ה-2100. יש להם רכב משותף, היא אומרת, למה לדיקלה? יש את הפיאט, המחזיק מפתחות הזה, איך הוא נקרא? 550, לא יודע. הרכב הקטן הזה, שרק היא נכנסת שם. היא והתיק הקטן שלה. ואז היא גם רוצה את הרכב הזה, והוא קונה לה. ואז הביטוח גם עליה צריך, וגם טסט, וגם טיפולים, וגם זה, וגם, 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 וגם לפח. ואז הוא לא גומר את החודש, ואז הלוואות מהבנקים, ואז הלוואה מפלוני, הלוואה מחבר, הלוואה מהשוק השחור, האפור, הכה. ואז מה קורה? ואז הוא גמור, בורח, מתעבד, הולך. מה קרה? ואז הוא אומר, איפה אתה אלוהים? אבא, איפה אתה אבא? מה, למה ככה מגיע לי, אבא? למה אתה קנית, מחזיק מפתחות אשתך. שלשום חזרתם מטורקיה, ועכשיו חברים שלך נוסעים לקפריסין, ואשתך אומרת לך, מה, לא נזרום איתם? אתה כזה ברוך, חיים שלי, אתה מפחד מנה, הפודל, נכון? אתה מפחד. אז אתה נוסע לקפריסין, ואז בסוף חודש אתה מגלה שהכרטיס נגמר, כמו הטוקמן, אין יותר לאן להתקשר. ואז אתה בוכה לקדוש ברוך הוא, אבא, איך הגעתי לזה? אתה טמבל. אבא, מה, לא נקצב לי מספיק לשנה הקרובה? לא התפללתי מספיק בראש השנה? אומר השם, התפללת קושקוש, אבל מה עשית אחרי שהתפללת? עשית הכל הפוך. יש גמרא. מה הגמרא אומרת? יש לך סך מזונות לכל השנה, ל-53 שבתות, מראש השנה ועד יום הכיפורים. אני נותן לך בדיוק מה שאתה צריך. ואתה משתגע. איזה משוגע בן אדם שקונה אוטו ומתחייב לפח ומשתעבד לפח והולך לשרת את הפח הזה במקום שהפח הזה ישרת אותו. טורף. הוא מרוויח 10 בחודש, הוא לא מסתפק עכשיו ביונדאי שלו,
הוא רוצה משהו עם BMW, והוא הולך לאיזה חברה, משקיף שם 100,000, שם את היונדאי שלו, ומתחייב עוד 3 כל חודש, והוא מרוויח רק 10. ואז בסוף חודש הוא מתחיל להיות לו לחץ, ונגמר לו כבר המזומנים כי הוא השקיע הכל, ואז בסוף שנה הוא שובר את הראש. אולי נחליף עבודה? אולי נמכור את האוטו? ואז הוא מגלה שאוטו שהוא קנה ב-400 שווה היום 180. מה קרה? יש תלונות לקדוש ברוך הוא עכשיו, נתנה? לא, אין תלונות. יש תלונות רק לעצמנו. אתה עובד בחנות בגדים ואתה קונה שם כל יום חצי לעצמך, תחזור הביתה עם 100 שקל. אומר הקדוש ברוך הוא, נותן לך את מה שאתה צריך, לא יחסר לך כלום, מה אתה דואג? אני בי נשבעתי, אומר השם, אני אתן לך מה שמגיע לך. אתה יהיה לך כל יום את האוכל שלך בפה, אתה תהיה שבע, אני מבטיח לך, מילה של אבא. אני מקציב לך מה שאתה צריך. הבית שאתה צריך, האוכל שאתה צריך, גם הדלק לעבודה שאתה צריך. אבל אם סתם כל יום תניע ותעשה סיבובים, ותעשה סיבוב פוזה, של איזה פלוני אלמוני שנהיה רדיו בחדרה, משמיע לכולם את השירים שלו, זה לא קצוב לך, ממוש. אם אתה כל יום נכנס לאכול במסעדה ב-400 שקל, ואז אתה בוכה שלא נגמר, הכל נגמר לך, אז זה לא קצוב לך. קצוב לך שתהיה שבע, ויהיה לך תקרה. אני עכשיו ראשון לציון כדי סגרנו שיעור. מה הוא אמר לך בטלפונים? מה אמרה? היינו גרים בבית קטן, היינו מאושרים, לא יחסר לנו כלום. עברנו לבית גדול כי החברים שלנו גם קנו בית גדול. אמרנו גם אנחנו נקנה בית גדול. מאז שקנו בית גדול ויש לנו בית עם בריכה וג'יקוזי והכל, אין לנו חיים. חרדות, פחדים, זה, מה אנחנו לא עוברים? מי השם? אתה. אתה השם. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה להשקיע משהו? תשקיע שליש ממה שיש לך. עוד שליש ועוד שליש. יש 3 שלישים. מותר לך להשקיע רק בשליש ממה שיש לך. ומה להשקיע? באדמות, בדברים שהערך שלהם לא יורד. גם מה שבתוך האדמה, כן? מי שגם למד הגמרא לעומק, לא רק באדמה, גם מה שבתוך האדמה אפשר להשקיע, שזה זהב וכו' וכו', אבל אדמה, הערך שלה תמיד עולה. ככה הגמרא מביאה. במה אדם משקיע? ברכב. קונה היום ב-400, עוד שנתיים זה 200. והריבית שהוא שילם על 400 זה 80,000. הפסדת 280 בשנתיים. עכשיו, זה לא 280 שהיה לך מיליונים, אז אתה אומר, בוא נתפנק. זה 280 שלא היה לך, וזה לקח לך מהאוכל שלך. אשתך, לפני כמה חודשים, קנתה לעצמה מלתחה חדשה לבריאות כפרה עליה. למה לא? היא מסתדרת, יש לה. תרואה קצת מצומצם, קצת קשה. מה את באה אומרת לו, לא קניתי לעצמי הרבה זמן? מה, למה? לכי תקני, זה יחסיר ממשהו אחר. לכי תביא עוד פעם חדש, זה יחסיר משהו אחר. מחר הילדים שלך יצטרכו ותתקי שאין לך. ואז מה, לפשוט יד ולהגיד אני צריך דקה? תחשוב. אדם צריך לחשוב. לא סתם יש שיעור תורה וגמרה כזו. אדם צריך לחשוב. מה שאתה צריך תקנה. אתה צריך כיפה על הראש, 10 שקל תקנה, 20 תקנה. אבל כיפה עם כל מיני יעלומים של סברובסקי, ב-5,000, זה כבר אתה מוציא ממה שלא קצבתי לך. אני נתתי לך משהו, תשתמש בש... יהיה לך הכל, אומר השם, אני אדאג לך. יכול להיות שגם יהיה לך יותר, אין בעיה לבריאות חיים שלי. אבל תהיה חכם, תעשה מה שצריך לעשות. אל תתבזבז סתם. כי אחרת לא יישאר לך. יש דברים שאני כן מתיר לך להתבזבז. יש דברים שאני כן אומר לך, תוציא כמה שיותר. על שבת, חג, יום טוב, ראש חודש ותורה. תוציא הרבה, כמה שיותר תוציא. תעשה טוב גם לעצמך, גם למי שהוצאת, וגם לעצמך זה יחזור לך. אבל כל היתר, זה קצוב לך. יש דברים אני מתיר לך. כל היתר קצוב לך. לכן ממשיכה הגמרא ואומרת, שרבותינו היו כל מה שעושים ונהנים, זה היה רק בימים טובים, ראשי חודשים, שבתות, חגים ותלמוד תורה. שם הוא היה מוצא. שם היה רואה כבש יפה, היה אומר, זה לכבוד שבת. זה הפרה הזו? זה, יש פה סינטה, יש פה משהו בסטייק, עם העצם, בלי עצם, זה יצא פצצה, אבל זה, אני אין לי, אני רוצה שזה יחזור לי, זה לכבוד החג.
ככה רבותינו חיו, ידעו לחיות נכון וטוב וליהנות מהחיים, אבל ידעו גם איך מקבלים בחזרה את מה שנותנים, וזה ראשי חודשים, שבתות, חגים, ימים טובים ותלמוד תורה. שם תשקיע, שם לא תשקע. כל היתר, איפה שלא תשקיע אתה תשקע. לכן תראו את הסוף של השיעור, של הפינאלה של השיעור שלנו. ליאורוש. לא, בסדר. פינאלה של השיעור שלנו. אומרת הגמרא, אם מצא לו בזיווגו, כן, למשל מצא לו אישה חייכנית ומלאת שמחת חיים, שמסתפקת בכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לה, אפילו שאין לה טוב לה, זכה. מי זה גבר שיכול להגיד זכיתי? זה אישה שלא משנה מה יש לה או אין לה, מרגישה תמיד שיש לה. והחיוך על הפנים שלה לא יורד אף פעם ממנה. זאת האישה שבזכותה אתה תרצה לא לצאת מהבית ולחזור מהר אם יצאת. ולא משנה מה יהיה לך בבית, תמיד תהיה שם מישהי שתחבק אותך, תאהב אותך, תודה לך, ותסתפק במה שנתת ויש לכם. כי אם יש שם אישה לא חייכנית או לא מסתפקת, לא משנה כמה טוב יהיה לה, היא תהיה ממורמרת. ולא משנה כמה תיתן לה, היא תבזבז ותתבזבז, עד שאתה תיגמר ותבין שנגמרו לך החיים. בין זאתי, בין זה הגבר. השיעור הזה, בפינאלה שלו, מוביל לדבר אחד. שאתה בוחר אישה לחיים, תבחר אישה עם חיוך על הפנים, עם הסתפקות. אחת שרגילה לכלום. אחת שמספיק לה קצת. אישה כזו, אם יהיה לה הרבה או מעט, היא תרגיש שיש לה הכל. אבל אישה לא מסתפקת, תיתן לה הכל ויהיה לה המון, היא תרגיש שלא נתת לה כלום. זאת אישה ממורמרת, מה שיותר בטוח, ממרמרת. לכן אומרת הגמרא, אומר המהרש"א, אומר הטור, הבאנו פה את כל המפרשים בפנים. אחרי השיעור הזה תצא עם מסקנה אחת. שותף, חבר, אישה, כל מי שבדרך אתה בוחר, אפילו את אח שלך, תבחר להיות קרוב לאנשים שמחים, שיש בהם שמחת חיים, שמכניסים שמחה, ויותר מזה, לא משנה איפה נמצאים, הם מסתפקים. הגיעו למלון כזה איך, לא כמו בתמונות, הוא לא הורס לך את הטיול. מה, לפה הבאת אותי? זה מה שהזמנו? זה התמונות שהראית לי, על זה השכבנו כסף, וואלה, פעם אחרונה אתה סוגר טיול, וואלה, הרסת לי את כל הטיול. אתה הרסת לכולם. יש כאלה שלא יוצאים לטיול כבר כמה שנים. אתה לפחות יצאת. אדם לא מסופק, זה אדם מתוסכל ומתסכל את מי שסביבו. אנשים שאוהבים כל יום לבזבז, ורק אם בזבזים הם נהנים, הם האנשים הכי רכים שיש בחיים. תזכרו את זה. תזכור את זה, נתנאל. אם אישה, רק על ידי שיוצאת ומבזבזת, היא נהנית והיא מחייכת, סימן שאם יום אחד לא יהיה מה לבזבז והיא לא תבזבז, כי לא יהיה מה לבזבז, היא תהיה האישה הכי ממורמרת והכי ממרמרת והכי מתוסכלת, כי מה שגורם לה לחייך זה רק לבזבז. ולא תמיד יש מה לבזבז. ובעיקר שהם בזבזים, בזבזים את הזמן של החיים. לכן מסקנה אחת מהגמרא הזו, ממה שלמדנו. רוצים שישמרו נכסיכם? רוצים שהבית יישמר? רוצים שהדירה תישמר? שהשטח יישמר? שהחברות תישמר? שהנישואים יישמרו? נישואים זה נכס. ילדים זה נכס. רוצים שזה יישמר? תכניסו חיוך ושמחה. תכניסו את האדר. תרבו בשמחה. זה יישמר. זוגיות ממורמרת היא זוגיות לא נשמרת. זוגיות מחויכת עם חיוך היא תמיד מתקיימת. במיוחד שיש שם גבר ואישה שמבזבזים על מה שצריך בחיים. תאמינו לי, לחיות עם אישה ממורמרת זה למות. לחיות עם אישה לא מסופקת זה לרצות למות. לחיות עם אישה שמסתפקת במעט ומחייכת זה לרצות לחיות. מבחינתי היה לי שיעור פצצה אתכם, לא יודע מה אתכם. התחזקנו קצת? למדנו?
איתנו מיכאל, בסדר השיעור? ליאור, בסדר? עבר? עוד נושא. עוד קוביה קטנה במדרש בני יעקב מתוך הגמרא בביצה. אני שמח שזכיתי. כל השיעור הזה, בעזרת השם, ואני עוד לא סיימתי, אבל כל השיעור הזה מוקדש לרפואת דוד ישראל בן פנינה, ולילו נשמעת שלמה טוני בן מרים, דוד בן נג'ה, יצחק בן יולנדה, ואליה יעל בת מזל. אמן. קהל קדוש, רגע לפני שאני מסיים, רגע אחד לפני שאני יוצא ומסיים. היום אנחנו עוד במצב טוב במדינה שלנו, לעומת מה שיקרה בשעות הקרובות ובימים הקרובים. אנחנו רגע לפני מלחמה מטורפת. אנחנו רגע לפני מלחמת המלחמות, מלחמת העולמות. אנחנו רגע לפני ימים, שבועות, חודשים ואולי אפילו שנים של מלחמה בלתי נגמרת. וספק איך היא תיגמר ומתי תיגמר, אם תיגמר כשהיא תתחיל. כרגע, המצב שנמצאים בו כרגע שנקרא מלחמה, זה עוד קפצונים. באופן רשמי, כמעט רשמי, איראן נכנסת לתמונה. אחרי החיסול בדמשק של בכירים איראנים, איראן לא תעמוד מהצד ותעמוד ותשתוק ותהיה בשקט. הכבוד האיראני, הצד האיראני, האמן והחשברוש, לא עומדים מהצד. אני אומר לכם, אין מבחינת הצבא והמודיעין, אין מבחינת ההיערכות וההכנות בגבולות ובמרכז הארץ, בשקט, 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 ערים בישראל מתכוננות למלחמה. בשקט, בשקט, הרבה מיגוניות והרבה חדרים אטומים מוכנים עם מנופים יורדים בערים. הרבה צינורות בטון כבר נמצאים בהרבה מקומות בארץ. אנחנו רגע, ממש, יכול להיות רגעים בודדים לפני תקיפה, שמדינת ישראל תקבל תקיפה מהצד הסורי-איראני-לבנון. ייתכן וזה יקרה בשעות ובימים הקרובים, וייתכן וזה יקרה מהצד דווקא שלהם שהם יתקפו ואז נתגונן. אבל אני אומר לכם, אנחנו בשעות וימים קריטיים שבחיים צבא ההגנה לישראל, צה"ל, לא עמד בכזה סימן שאלה, בכזאת תקופה, ואלו ימים קשים שבימים האלה זה הזמן להתפלל, לעשות מעשים טובים, לחזור בתשובה שלמה, ולקוות שלא משנה מה יקרה ויקרה, שבסוף יקרה הדבר הכי מצופה והכי, הכי, הכי, שמחכים לו כולנו, וזה התגלות משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, אני אומר לכם את זה, קחו על עצמכם להיות אנשים טובים. אה? אני אגיד לך משהו שלצערי לא אומרים אותו בתקשורת, אבל חצי מהחטופים לא בחיים. יותר מחצי מהחטופים לא בחיים, לצערי. קהל קדוש, אני מודה לכל מי שידוע היה בשיעור הזה. אני אוהב אתכם ואני מודה לכם, תודה שהייתם. קהל קדוש, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך רבה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, זה יתקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.